פעם לא היה אינטרנט. הייתם מאמינים? טיילתי במרכז אמריקה אז בטיול של אחרי צבא, בלי מצלמה בטלפון, בלי להעלות כל תמונה לאינסטגרם, למעשה לא היה לי אפילו טלפון נייד. ויום אחד נתקלתי בבחור שישב במדרחוב בפלאיה דל קרמן וצייר בספרי. כבר סיפרתי לכם כמה התלהבתי והתאהבתי והחלטתי שאני רוצה גם, אבל הדרך להיכנס לעולם הזה לא הייתה פשוטה בכלל, ולא רק בגלל שלא היה אינטרנט. הציור בספרי רק התחיל באותה התקופה, והיו מעטים בעולם שעסקו בו, ואותם ציירי ספרי שמרו על הטכניקות שלהם בסודי סודות. פשוט לא היה ממי ללמוד. אותו בחור שראיתי מצייר, קראו לו יוסף, ואיכשהו נוצרה בינינו חברות יפה. הוא הסכים להשאיל לי את הציוד שלו בלילות. ובכל לילה בחצות, כשהוא גמר להופיע עם הספרי, אני הייתי לוקח אותו ומבלה את שאר שעות הלילה, בניסיונות ובאימון, ולמחרת הייתי עוזר ליוסף למכור את הציורים שלו ונותן את שלי כבונוסים ללקוחות שלו. ככה הכל התחיל. ולילה אחרי לילה הייתי עסוק בלהמציא את הגלגל שעדיין היה נחלתם של בודדים בלבד. לפענח את אומנות הספרי, להבין מה כן עובד, מה לא עובד, ממה להיזהר ואיך לצייר עוד אלמנט ועוד אלמנט. אבל היום אתם כבר לא צריכים להמציא גלגלים, אתם לא חייבים לפלס בעצמכם את הדרך. אתם יכולים לקצר אותה ולהשתמש בטכניקות מוכחות שמישהו אחר כבר פיתח. אני רוני מאסטר ספרי ואני הסדתי את הקורס לציור בספרי שבו אני מלמד אנשים את עולם הספרי ממש מאפס ומביא אותם לרמת ציור מקצועית שלקח לי להגיע אליה 7-8 שנים של עבודה יומיומית בספרי. בסרטון הזה אני עומד לחשוף את כל הפרטים על הקורס לציור בספרי שלוקח אתכם יד ביד ביחד איתי לחוויה מטורפת. למסע שבסופו תוכלו לצייר בספרי כל ציור שתרצו ברמה גבוהה מאוד. הנה טעימה קטנה ממה שאמרו חלק מבוגרי הקורס על המסע שלהם. אמרתי, יאללה, אני הולכת על זה, זה נשמע לי מגניב לגמרי, וטכניקה שאף פעם לא ניסיתי. משהו שמאוד נותן איזשהו ביטחון וכזה להרגיש שוב שאני יצירתית, ושלא עסקתי בזה הרבה שנים בתחום של ציור, וסך הכל היה לי מדהים, ואני בשנייה לא מתחרטת שנרשמתי. הפסקתי לצייר בערך בגיל 6, ומאז לא ציירתי, ותמיד פחדתי לצייר, כי דברים לא יצאו מושלם, ופתאום ראיתי איך בצורה נורא נורא פשוטה, גם אפשר לצייר דברים מדהימים, וגם אפשר לתקן דברים, כאילו, בלי הרבה מאמץ. רוני מורה, הוא גם לימדתי הרבה מעבר טכניקה, הוא סוג של מורה רוחני בשבילי, לימדתי כל מיני דברים, אני עוסק הרבה זמן באמנות, ולימדתי כל מיני דברים ש... כל מיני דרכי מחשבה אחרים על אמנות שלא חשבתי לפני. אני מוכן עכשיו לקחת את כל הטכניקה שלימדתי ולפתח את זה לסטייל שלי ולעבוד על זה לבד. זו אמנות שתמיד יוצאת יפה ומאוד קל, ונותנת הרבה ביטחון, כי מצליחים לעשות דברים מאוד יפים כבר מהרגע הראשון. היום היה שיעור אחרון. יצאתי עם תחושה מדהימה מכל הקורס הזה. יצאתי עם כלים, יצאתי עם ידע, יצאתי עם טכניקות, יצאתי עם ציורים יפים, יצאתי עם חברים טובים ועם מורה מצוין. עברתי אצל רוני חקלאי חוויה נהדרת, ציור בספרי. חוויתי כל רגע, נהניתי מכל רגע, והיום אני מציגה ציורים נפלאים. שווה כל שקל האמת, כל מי שחלם לעשות דבר כזה, להעז, לנסות אפילו, לא מבין כמה הוא מסוגל להוציא מעצמי. רואה את זה לכל כך הרבה מקומות אחרים, גם שאני רוצה ליישם אותם בחיים שלי, ופתח לי... זה כלי אחד שפותח מיליון דלתות. אני כל כך שמחה שנתתי לעצמי את המתנה הזאת. אני רוצה להגיד תודה על כל התגובות המדהימות שקיבלתי לאורך הסדרה, וגם תודה לכל אלו שקפצו למים ובאמת ציירו ושלחו את הציורים שציירו במסגרת אתגר הציור הראשון שלי. תודה. הצופים שלקחו חלק באתגר יודעים שביחד עם הצעדים הראשונים עולות גם הרבה שאלות שאנחנו לא תמיד חושבים עליהם מראש. למשל, איפה אפשר להתמקם בשביל לצייר, איך לארגן נכון את עמדת העבודה, על איזה דפים לצייר, עם איזה ספריים להשתמש, איך לעבוד נכון עם הספריי, מאיזה גובה, איך לאחסן את הספריי בין שימוש לשימוש, ועוד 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 שאלות. מי שצפה גם בסרטון השני רואה עוד המון דברים חדשים, שימוש בדפים מסוגים שונים למריחת הצבע, עבודה עם מכחול, עבודה עם שפכטל ציירים, מריחה של שכבות של צבע בטכניקות של הוספה והחסרה, שימוש באש לייבוש בין שכבה לשכבה, המון דברים שצריך לדעת.
כשאני התחלתי לצייר לא היה לי ממי ללמוד, והייתי צריך לפצח בעצמי את כל אותן הטכניקות שהיום אני מלמד את התלמידים שלי. הטכניקות שהופכות את הציור בספרי לקל ואפשרי לכל אחד. היום קיימים ביוטיוב מאות סרטונים של אומני רחוב שמציירים בספרי, אז למה לשלם על קורס ולא פשוט להסתכל עליהם מציירים ולהעתיק? על השאלה הזו עונים התלמידים שלי טוב יותר ממני. הנה תראו. אתה רוצה ללמוד משהו, ומי שמלמד אותך, אתה מצליח הרבה יותר מהר והרבה יותר בקלות. עכשיו, אפשר ללמוד את זה לבד, זה מצריח לך הרבה הוצאה, הרבה כספית, המון זמן פנוי והמון לשבת ולנסות. וכל עוגמת הנפש אתה מציע לנסות, ושזה לא יוצא טוב, אתה מתעצבן, וזה מתסכל גם. כשאתה אומר, רגע, אבל לא זה עובד, אני עושה את מה שהוא עושה, וזה לא יוצא נכון, ולפעמים זה אפילו לא אשמתך, גם עושה את הכל נכון, יכול להיות שהוא ישתמש בזה פשוט צבע על בסיס אחר. למדתי הרבה מאוד טריקים וטכניקות קטנות שבחיים לא הייתי עולה עליהם, כאילו מסרטונים רגילים באינטרנט. כשאתה לומד עם בן אדם, זה מקצר לך תהליכים בצורה מטורפת, וגם בעצם ההסתכלות עליו, אתה לומד דברים שלא היית לומד מסתם סרטון ביוטיוב. חזרתי לארץ, קניתי צבעים, הסתכלתי ביוטיוב, אבל איכשהו אם לא לומדים את זה, אז זה לא יוצא כמו שרוצים. קטע אישי שהוא מסתכל עליך ומאיר לך בזמן שאתה עושה את זה, מקצר תהליכים. וגם אתה סופג מהבן אדם עצמו אנרגיות מסוימות, אתה רואה איך הוא עובד, אתה רואה את הפסיכולוגיה, אתה רואה את התנועות שלו, וזה עוזר לך ללמוד. זה ידע עצום של הרבה מאוד מאוד שנים והרבה מאוד ניסיון, שזה מתנה, לא משנה, כאילו, באמת, לא משנה כמה נשלם, זה שווה יותר, הרבה יותר. אתם מבינים? בקורס הזה אני נותן לכם את מיטב הידע שלי באופן אישי ומביא 25 שנים של ניסיון אל עמדת הציור שלכם. וזו התוצאה, רמת מיומנות וירידה לפרטים שאי אפשר להשיג מצפייה בסרטונים. ודרך אגב, לא מדובר בקיצור דרך שחוסך לכם רק המון זמן, אלא גם הרבה כסף והרבה ספרי שהייתם מבזבזים בניסיונות שנכשלים, ולצד זה גם הרבה תסכול. במקום כל זה, אתם לומדים ישירות ממני בלימוד מעשי, ואתם עושים עם המון ניסיון, עם ציור מהמם בסיומו של כל מפגש, כך שבסוף הקורס כבר יש לכם פורטפוליו שלם של עבודות משלכם. ציורים מדהימים, כאלה, בערך 10 דקות, עם ספרי ושפחטל, או ציורים כאלה, ובעצם עוד המון המון סוגים של ציורים וטכניקות שרוני בא ומלמד. אלה תוצאות, לעבודה האחרונה. היה כיף, היה חווייתי, נהננו, יצאנו כל שיעור עם פרויקט הביתה. כל פעם שבאתי הביתה, אשתי שאלה מה הכנת היום, והיה לי מה להראות לה, זה היה ממש חוויה. אחרי 4 שיעורים, זה התוצאה, כאילו, אני ציירתי לפני זה בבית הרבה מאוד זמן, וזה לא מתקרב לזה בשיט, ויש לי פה ציורים מלפני הקורס, מזעזעים לגמרי. ההשקעה הכספית בקורס כזה אינה קטנה, אבל לפני שאני אפרט אני רוצה להדגיש שההשקעה הגדולה באמת היא המחויבות שלכם להגיע לכל המפגשים. ואני ממליץ גם לתרגל בבית, פעם אחת לפחות בין מפגש למפגש. אתם נכנסים לתקופה של 3 חודשים, במהלכם נלמד הרבה ונתקדם מהר. וכדי שאני אוכל להביא אתכם לרמה גבוהה, עליכם להטמיע את מה שאנחנו לומדים, וזה קורה רק דרך תרגול. אחרת חבל על הזמן והכסף שמושקעים בקורס ועל המקום שאתם תתפסו בו לתלמיד אחר. וכאן חשוב לי להדגיש, מספר המקומות בקורס הזה מאוד מוגבל. אני מתגורר במקסיקו ונמצא בארץ בכל שנה רק מספר חודשים בהם אני יכול ללמד. אני עובד רק עם קבוצות קטנות כדי ליצור את האווירה הנכונה וכדי לתת לכל תלמיד את תשומת הלב המגיעה לו. ולכן אני מקפיד לעבוד רק עם מי שמוכן לעבוד ברצינות ולהשקיע את הזמן הנדרש. כי ישנה השקעה אישית שלי בכל תלמיד ותלמיד, וההצלחה שלכם חשובה לי מאוד. את שיטת הלימוד בה אני עובד פיתחתי בעצמי, ממש כמו שפיתחתי לבד את טכניקות הציור שלי. ואחרי 8 שנות הדרכה,
אני יכול להגיד לכם בלב שלם שהשיטה הזו עובדת מעולה. 100% מהתלמידים שלימדתי עד היום מעידים שהם הפתיעו את עצמם עם הרמה אליה הגיעו. קיבלתי גם המון פידבקים, גם מהמשפחה וגם מחברים, ואז תמונה שהעליתי לפייסבוק סתם בקטע של כזה, הייתי מבסוטה, קיבלתי מלא לייקים, זה עושה את שלו. הגעתי ממש תוך מספר בודד של שיעורים לתוצאות שאנשים פשוט התחילו ממש להתרשם מהיכולות שלי. אני מצליח לייצר ציורים ברמה שלא... לא חשבתי שאני אגיע אליה. לא צריך רקע באומנות, אני לא ידעתי לצייר כלום לפני הקורס הזה, ובזכות הטכניקות והשיעורים ממש יוצאים לי ציורים אומנותיים. למדתי להשתמש בספרי בצורה באמת מקצועית, הגעתי לרמות שאני רואה שזה כן, כמו שראיתי באינטרנט, אני יודע איך לעשות את זה, אני יודע איך לגשת לזה, אני יודע, אני לא מפחד להתנסות. היה מדהים, באמת. ציירתי גם בקלייזמרים, ופשוט ראיתי שאנשים, אני יוצרת קבוצות של 50-60 איש בפעם שאת מציירת, ושם מדהימה שאין כמוה. לא משנה איך, זה יוצא יפה, כי זה ספרי, זה דבר מדהים, זה חומר שעובדים, אם, כשיודעים איך לעבוד איתו, הוא יוצא מדהים, לא משנה מה. אז הציור הזה, זה ציור ראשון ששתי אמרה לי, וואלה, ציור סוג כזה אני רוצה לתלות בסלון. באתי מעט ידע בציור, הרבה רצון, ופשוט כל דבר שהוצאתי היה מדהים מבחינתי. גם מבחינתי. לא חשבתי שאני אעשה דברים כאלה, במיוחד לא בחמישה מפגשים. רבים מהם המשיכו וביצעו פרויקטים מורכבים, ציירו מול קהל באירועים, צירו על קירות, רהיטים, גיטרות, סקטבורדים, גלשנים ואפילו השתתפו בתערוכות, כשאני ממשיך ומלווה אותם לאורך ההתפתחות המקצועית שלהם הרבה אחרי סיום הקורס. כי ברגע שאתם מסיימים את הקורס, אתם הופכים להיות הבוגרים שלי לתמיד. והליווי והייעוץ שלי ממשיך אתכם לאורך כל הדרך שתבחרו לעשות עם המדיום הזה של הספרי. אז בואו נדבר קצת על המבנה של הקורס. הקורס נערך במתכונת של מפגש שבועי שאורך כ-4 שעות, ובכל מפגש אנחנו מציירים ציור. בדרך הציור אנחנו מתרגלים את מה שכבר למדנו ומציגים אתגרים חדשים וטכניקות חדשות. אני מדגים את הטכניקות החדשות ומצייר את הציור בפניכם בשלבים תוך הסברים מפורטים, ואז כל אחד מהמשתתפים עובד בעמדת הציור שלו ומצייר את אותו הציור, כשאני עובר ביניכם, תומך, מתקן, עוזר, מזכיר מה לעשות, מייעץ ומוודא שאתם מיישמים נכון. וזו אולי הזדמנות להתייחס לנושא הקורונה. אני אקדים ואומר שאם מסיבה כלשהי נאלץ להפסיק את הקורס באמצע, תקבלו כמובן החזר יחסי של כספכם, אז בבקשה לא לדאוג. אבל בגלל שאנחנו נפגשים תמיד בקבוצות קטנות של כ-5 אנשים, הקורס נערך בחוץ, כל אחד עובד בעמדה משלו, שמרוחקת מהעמדות האחרות עם ציוד אישי משלו, ואנחנו חובשים מסכות מקצועיות כדי להתגונן מידי הספרי, לא צריכה להיות שום בעיה לקיים את הקורס הזה גם בימים האלה. אבל אני רוצה להגיד לכם יותר מכך. הקורונה הביאה רבים מאיתנו למצב נפשי ותודעתי מאוד עגומים. אנחנו יוצאים מהבית הרבה פחות, לא נפגשים עם קולגות בעבודה או עם חברים, נמצאים 24/7 עם בני הבית שלנו ולא יוצאים לבלות או להתעברר בטבע. החופש הגדול לא מרגיש כמו חופש, גם לא לילדים, אין קייטנות, ים או בריכה, הכל מאוד עומד, תקוע. והקורס הזה של ציור בספרי הוא הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות בשביל עצמכם בימים שכאלו. כי אתם לא באים לקורס הזה רק כדי ללמוד טכניקות עבודה, אתם עוברים ביחד איתי מסע אישי, לחזק את הביטחון העצמי, לתת ביטוי לאומן שבכם, להתמודד עם דברים שאתם לא רגילים להתמודד איתם ביום יום, וללמוד לשחרר ולהוציא החוצה דרך הספרי את כל השערות שמתחוללות בפנים. והזמן הפרטי הזה שלכם עם עצמכם, כשאתם שוקעים לתוך תהליך של ציור בסוג של מדיטציה, הוא בעל חשיבות עצומה דווקא בתקופה קשה כזו כמו של הקורונה. אז בואו נחזור לקורס. הקורס בין 7 מפגשים שבועיים, ובכל מפגש אנחנו לומדים מיומנויות חדשות דרך ציורים. מכל מפגש נצא עם ציור אחד או יותר ועם שיעורי בית לתרגול. את 3 המפגשים הראשונים אנחנו מקדישים לבניית הבסיס,
ובארבעת המפגשים הבאים אנחנו טסים קדימה עם טכניקות מתקדמות. כל הציוד שתזדקקו לו נמצא במקום לרכישה. דפים, צבעים, מכחולים, שפכטלים, מסכות, סכינים, הכל הכל פה. בדיוק הציוד המתאים ביותר ובמחירים זולים יותר מאשר בחנויות. כלומר, אתם לא צריכים לבזבז זמן על חיפוש של ציוד ועל בחירת הציוד המתאים. אם נגמר לכם ספרי, יש תמיד מכלים נוספים במקום, כדי שלא תתקעו באמצע ציור בלי צבע. יש פה מכחולים, טינר, ספרי אש, אפילו מסקינג טייפ ומצית. את הציוד לא צריך לקנות בבת אחת, אלא בכל שיעור אפשר לקנות את מה שצריך. ובהדרגה, אנחנו דואגים לכך שעד סוף הקורס יהיה לכל תלמיד כל מה שנחוץ לו, כדי להמשיך ולצייר בחופשיות. במפגשים עצמם אנחנו עובדים בחצר מעובררת ומוארת, ככה שנוכל לעבוד גם אחרי שעות החשיכה. יש לנו פינת קפה וכיבוד קל, מוזיקה ברקע ואווירה שמתאימה ליצירה. בתוך הקבוצה נוצרות חברויות והתלמידים נמצאים בקשר אחד עם השני בקבוצת וואטסאפ שבה משתפים את עבודות הבית ודוחפים זה את זה קדימה. גם אני נמצא אתכם בקבוצה הזו כמובן ועונה על כל השאלות שלכם 24/7. ככה שאם אתם מציירים בבית ונתקעים פתאום מול הציור, לא זוכרים משהו או חייבים להתייעץ, גם אני וגם התלמידים האחרים נמצאים שם עבורכם במרחק הודעה. חלק מהתלמידים שמגיעים לקורס הם חסרי ניסיון בציור בכלל, ואחרים הם אומנים שרוצים להתפתח למדיום של הספרי. חלקם סטודנטים צעירים ואחרים פנסיונרים, סבים וסבתות, מגיעים מכל הדתות, מכל המינים ומכל שכבות האוכלוסייה. אבל לכל מי שנמצא שם יש מטרה משותפת ואליה אנחנו חותרים ביחד. אחרי שבעת המפגשים, הקורס שלנו מסתיים, ובשלב הזה אתם תהיו כבר ברמה הגבוהה, כאשר מאחוריכם כ-35 שעות ציור במפגשים ועוד כ-15 שעות עבודה בבית. בגלל שאנחנו נמצאים עכשיו בתקופה מיוחדת, החלטתי לתת למצטרפים השבוע שני בונוסים נוספים שבדרך כלל אני לא נותן. הבונוס הראשון הוא 4 סדנאות מאסטר קלאס בווידאו, שהן למעשה סדנאות למתקדמים, בהם אני ממשיך ללמד את הבוגרים דרך ציורים מתקדמים. מחיר סדנה שכזו הוא 415 שקלים, ואתם תקבלו בחינם 4 שיעורי מתקדמים כאלו בשווי 1,660 שקלים. אני גם מאפשר לכם לבחור אילו מהסדנאות תרצו ללמוד מתוך מגוון הסדנאות המצולמות שלי, שהולך וגדל עם הזמן. יש ציורי מערה וציורי דולפינים, ספירלות, פטריות ועוד ועוד. אני כמובן מלווה אתכם בוואטסאפ, אתם שולחים לציורים ומקבלים משוב. הבונוס השני שתקבלו הוא הזמנה להשתתף במפגש פרונטלי נוסף, שהוא מפגש הבוגרים, בו כל אחד יוכל לעבוד על ציור לבחירתו בהנחיה שלי. תוכלו לבחור לצייר את אחד הציורים המתקדמים שלמדתם, או לבוא עם רעיון משלכם לציור, ואני אעזור לכם לתכנן ולבצע אותו. שווי של מפגש כזה הוא 293 שקלים, ואתם מקבלים אותו בחינם כבונוס לנרשמים השבוע. ובואו נגלה לכם משהו נוסף. גם אחרי כל השיעורים הנוספים ומפגש הבוגרים, אני עדיין אהיה שם עבורכם לייעץ ולעזור בכל דבר שתעשו. בסיום הקורס אני אצרף אתכם לקבוצת הוואטסאפ של הבוגרים שלי, ואני ממשיך ללוות אתכם, להעלות לכם ציורים להשראה, לענות לשאלות ולהגיב לציורים שאתם מעלים. דרך זה תכירו את הבוגרים הוותיקים ותהיו חלק מהקהילה שלי, ותוזמנו גם להשתתף במפגשי בוגרים בהם אנחנו נפגשים לצייר ביחד בליווי שלי. אני בטוח ב-100% שכל מי שיצטרף לקורס הזה יגיע לתוצאות מדהימות. אבל אני לגמרי מבין את החששות שאולי יש לחלק מכם. אחרי הרבה שנים שלא ציירתם כלום, קצת שכחתם את האומן הפנימי שבכם. ולכן אני לוקח את הסיכון כולו עליי ומבטיח לכם 100% של אחריות. אני מזמין אתכם להשתתף בארבעת השיעורים הראשונים של הקורס, ואם אחרי ארבעת השיעורים האלו תרגישו שלא הגעתם לתוצאות מספקות, שזה לא הולך לכם ושאתם לא רוצים להמשיך, תוכלו לעזוב את הקורס ולקבל את כספיכם בחזרה במלואו. כן, כן, שמעתם נכון, תוכלו לקבל החזר מלא של כספיכם, ואני מרשה לעצמי לתת כזו אחריות רק כי אני יודע בוודאות לאן התלמידים שלי מגיעים בקורס שכזה. ההתחייבות שלכם בחזרה אליי היא להצטרף לקורס ברצינות גמורה, להשתתף במפגשים, לאתגר את עצמכם ולתרגל בבית. אז בואו נדבר רגע על ההשקעה שלכם בקורס. אנחנו מדברים על קורס של 7 מפגשים, פלוס 4 שיעורי המשך, פלוס מפגש בוגרים, כלומר סך הכל יש לנו 12 שיעורים שזה המון ניסיון והמון ציורים. הקורס מועבר על ידי באופן אישי עם כל הניסיון שצברתי גם בציור וגם בהדרכה.
מחיר הקורס עצמו הוא 4,095 שקלים, ושווי הבונוסים הוא עוד 1,953 שקלים. וביחד זה מגיע למעל 6,000 שקלים, אבל זה לא המחיר אותו אתם תשלמו. כי אני יודע שהתקופה עכשיו לא פשוטה, ועדיין אני מאמין בכל ליבי שזו התקופה הנכונה ביותר לעסוק באומנות, ובמיוחד בציור בספרי, שהוא מהיר ודינמי וקל ומשחרר, ואני רוצה להנגיש אותו לכל מי שמתחבר לדברים שלי, ומרגיש שזה הדבר הנכון עבורו עכשיו. ולכן הורדתי מאוד את מחיר הקורס, והוא יעלה כעת למי שירכוש אותו עכשיו רק 3,899 שקלים במזומן. ותוכלו גם לשלם בעשרה תשלומים. המקומות בקורס הזה מתמלאים מהר בכל שנה, ואחר כך אני חוזר למקסיקו, ככה שלא יהיה קורס נוסף לפני 2021. אז אני ממליץ לכם להקדים ולהירשם, ואני הולך לתת לכם תמריץ נוסף. עשרת הנרשמים הראשונים יקבלו עוד שתי מתנות. ראשית, אני אתן לכם הנחה של 200 שקלים נוספים, ואתם תשלמו רק 3,699 שקלים. ובנוסף, תקבלו לגמרי בחינם גישה לגרסה הדיגיטלית של הקורס שנמכרת ב-1,700 שקלים, ובה צילום מקצועי של כל מפגשי הקורס שבו השתתפתם. חברים, יש לכם בונוסים מטורפים, המחיר החודשי הוא פחות מ-400 שקלים, זה פחות מהקנייה השבועית בסופר, במחיר של פגישת קואוצ'ינג אחת, וכמות ההנאה והלימוד שתפיקו בקורס הזה היא מעל ומעבר. אתם רוכשים לעצמכם תחביב חדש, ידע חדש שישרת אתכם הרבה אחרי שהקורס שלנו יסתיים, ומצטרפים לקהילת הבוגרים שלי לשנים קדימה. אני רוצה שוב להזכיר לכם, יש לכם אחריות מלאה לתוצאות, ויש גם הנחה לנרשמים הראשונים, וזה הזמן עכשיו להצטרף אלינו. הקורסים מתחילים ממש ממש בקרוב, והשנה יתקיים מחזור אחד בלבד של קורסים. זו ההתאמנות היחידה להצטרף אלינו השנה, ובהשקעה נמוכה במיוחד בגלל הקורונה. כל מה שאתם צריכים לעשות הוא למלא את הפרטים שלכם בדף כאן למטה, ומיד תועברו לדף תשלום מובטח. היום אתם עושים את הצעד הראשון שלכם, ביחד איתי, במסע יצירתי ומרגש לתוך נפלאות עולם הספרי. אנחנו נתראה בצד השני. תודה לכולם, ואהבה.